שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק ברכיב חדש אשר מאפשר לנו להעלות הקלטות של הרצאות אשר נערכו בין מרצה לתלמידים בכיתה. בהרצאה כזאת המרצה משתמש במצלמת וידאו, מקליט את ההרצאה שלו, לרשותו תמיד מצגת כלשהי. רכיב זה, רכיב ה-AutoView, אשר נקרא בעברית מצגת מתואמת, מאפשר לנו לתאם בין סרטון הוידאו שמוקלט לבין המצגת שהרצה המרצה. שני הקבצים מועלים לשרת מודל לתוך הקורס, והמרצה מתאם בין שניהם. כאשר תהליך התאום הסתיים, המצגת וסרטון הוידאו זמינים לסטודנטים לצפייה. כעת אני עובר להדגמה. שימו לב, אני העליתי שני קבצים, קובץ מצגת וקובץ וידאו, לתוך רכיב מצגת משולבת. קליק על הרכיב, ניתן לראות את סרטון הוידאו בצד השמאלי ואת המצגת בצד הימני. שימו לב כיצד הוידאו והמצגת מתואמים. באופן הבא, התחלפה פה שקופית. אנחנו כרגע בשקופית מספר 2. ככל שהסרטון יתקדם, נעבור בין שקופית לשקופית. אפשר לעבור בצורה יזומה, גם על ידי בחירת שקף, שקופית, או גם בעזרת הכפתורים, ימין ושמאל. ניתן לעצור את התאום בין המצגת לסרט. ניתן להקטין את המצגת ולהגדיל את הסרטון. במידה ויש כתוביות בשפות שונות, ניתן לעבור בין השפות השונות של הכתוביות, לשמור ולשחזר נקודה בסרט, נקודת זמן בסרט בה היינו, בה צפינו, לשם חזרה במועד מאוחר יותר. כמובן שניתן לראות את המצגת במסך מלא. ומרצים יכולים לעבור למצב עריכה כדי להעלות וידאו, סרטון וידאו, או את המצגת עצמה. נראה כיצד מעלים סרטון וידאו. פה ניתן לבחור את הסרטון מתוך מחסן הקבצים של המרצה. קיימים תסדירים שונים של וידאו בהם ניתן להשתמש. באופן דומה, העלאה של מצגת, תסדירים שונים של מצגות, המומלץ ביותר הוא זה, המרה של אופן אופיס לקובץ פלאש, אפשר להעלות אפילו מצגות פאורפוינט, לפתוח אותם בתוכנת אופן אופיס ולייצא אותם, לשמור אותם כמצגות פלאש ואז להעלות אותם לכאן. ניתן לבצע, להריץ את סרטון הוידאו, וכל פעם שאנו מעוניינים להחליף ולשמור את נקודת הזמן של השקף, מקליקים על Move and Set או Set Time. כך למעשה מתזמנים בין הסרטון וידאו לשקפים המתחלפים של המצגת. ישנם הגדרות שונות שאפשר לקבוע עבור המצגת. להעלות קובץ כתוביות בשפות שונות. אלו למעשה האפשרויות של העריכה. העריכה היא די פשוטה. בסופו של דבר אפשר לחזור למצב תצוגה. וכמובן להעלים, אם רוצים, את הכותרת. בברכה ובהצלחה.